כולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג שלי. אז באמת אני בתקופת מבחנים, כמו שאתן כבר יודעות, חפרתי על זה, אבל אני מנסה ככה לעשות לפחות ולוגים שבועיים, כי כן, יש לי קצת פחות זמן ליצור הרבה סרטונים, כמו שאתן רגילות שאני עושה, בין 2 ל-3 סרטונים בשבוע. אז אני מנסה לפחות גם לעשות ולוג יומי, שככה על הדרך. אני מקווה שאתן כן תאהבו את זה. רגע. האמת שאני רוצה ככה להתאפר בזרית, זה לא כזה בואו להתרגן איתי, אבל זה ולוג שיהיה גם עם קשקושים, ואני כאילו לא מתאפרת עכשיו כבד או משהו, אני רק שמה מייקאפ עם קצת ברונזר וגבות, כדי להיראות נורמלי. אז אני שמה פריימר של מקס פקטור, למקרה שתהיתן. בקיצור, אני רציתי ככה להגיד שאם יהיה לי קצת פחות עכשיו זמן לצלם תוכן, אז שאני ממש מתנצלת, אבל כאילו תקופת מבחנים נגמרת עוד שבוע, בתקווה שאני אעבור הכל. כבר עשיתי 4 מבחנים מתוך 6, יום חמישי זה המבחן הבא, נראה לי שיום חמישי זה מתי שהוולוג הזה יעלה, אז היום המבחן החמישי, תאחלו לי בהצלחה. והאמת שהיה די סבבה כל המבחנים, למקרה שתהיתן. יום חמישי עוד שבוע יש לי מבחן די קשוח, שממנו אני הכי פוחדת, ממנו הכי פחדתי. לשמחתי רוב הציונים שלי מעל 85, כאילו אני לא מצליחה להגיע ל-90, 88, שני מבחנים 88. האמת שזה אחלה ציון, אבל זה מעצבן אותי, אבל זה מפחיד לגשת למועד ב' בגלל זה. רגע, אם נעשיתי את השיער שיהיה לי נוח. אני משתמשת במייקאפ של רבלון, הקולור סטי, אני ממש אהבתי אותו פעם, הייתי משתמשת בו המון, ואז משום מה הפסקתי, לא יודעת למה, ועכשיו התחלתי שוב להשתמש בו, ונזכרתי למה אני אוהבת אותו. אז אני משתמשת במברשת של ביוטי קייר, שאמרתי לכן שהיא ממש נוחה. זהו, מה רציתי להגיד לכן? עוד שבוע תיגמר תקופת מבחנים, ואני אמשיך עוד פעם ליצור תוכן בכל הכוח, כי גם באמת יהיה לי זמן. אני חוזרת ללמוד רק ב-8 למרץ, כאילו זה ממש כיף שגם יש קצת חופש. ואחותי אמורה ללדת בקרוב בעזרת השם, אז כאילו יהיה ברית וכל הדברים האלה, אז אני די שמחה שכאילו אני אוכל להיות שם איתה, שזה יצא בתקופת מבחנים, ובאמת ככה יהיה לי זמן. כאילו בכל מצב אני הייתי באה, כן? אבל כאילו להיות איתה. אבל ברגע שזה תקופת מבחנים זה עוד יותר נחמד, כי באמת אני לא מפסידה שום חומר, אני יכולה לבוא להיות איתה, זה ממש ממש כיף. אז אני מקווה שהיא תלד, המשוער שלה זה עוד שבוע. נראה מה יהיה, אתם תהיו הראשונים לדעת, אני מבטיחה. יכול להיות שיהיה ולוג לידה. תגידו לי למטה אם אתם רוצות ולוג לידה. כאילו, הוא יצולם, השאלה. אנחנו קבענו שהוא יצולם, ואחרי זה אנחנו כבר נחליט האם היא מסכימה כאילו להעלות את זה, האם היא מרגישה מספיק בנוח. אז אנחנו נראה, ותגידו לי אם אתם בעד. אז אני מקבעת את המייקאפ, אני מדברת כאילו בלי מראה לתוך המצלמה, אז אני מקווה שאין פדיחות שאני מפספסת. זהו, אז הספוגית של סיגמה מאתר הפולוני, האמת שהיא ממש אחלה. אני בעיקר כזה מקבעת איתה את המייקאפ, כי אני משתמשת במברשת. לאחרונה ככה זה יותר נוח לי. על מה דיברתי? על הוולוג לידה. זהו, אז יכול להיות שיהיה, לא בטוח, נראה איך זה יעבור הכל. כמובן אפשר לדעת, אז נראה מה יהיה. אני ממשיכה עם הפודרה של לוריאל, ככה לקבע טיפה. אני מקווה שאהבתם את הסרטונים האחרונים שעלו על שגרה.
באמת אני קיבלתי הרבה הודעות דווקא כיפיות, אז אם בא לכם עוד סרטונים של שגרה, תגידו לי. האמת שאני נהנית לצלם אותם מאוד. זהו, אז שמתי את הפודרה ואני עוברת לגבות. אופה, אני המלצתי על העיפרון הזה בסטורי שלי וגם בסרטון התארגנות, לדעתי כבר המלצתי עליו, אבל אם אתן לא עוקבות אחרי הסטורי שלי אז תדעו שהמלצתי על העיפרון גבות הזה. זה של קטריס, הזמנתי אותו באתר הפולני ואני סופר מרוצה, הוא נמרח ממש כאילו בקלות, וגם המחיר שלו 7 שקלים, כאילו בואו נדבר על זה. כן, אז ככה הוא נראה. רגע, אני אסיים עוד קצת עדכונים. יום שבת אני וטל הלכנו, נסענו לקיסריה, יש איזה מקום שרציתי להצטלם שם, ועד שסוף סוף שכנעתי אותו לצאת מהבית וכאילו לבוא ולצלם אותי, לא להצטלם, לצלם, הוא לא אוהב להצטלם, היה רוח והיה מזג אוויר, מה זה מגיל, כאילו עזבו שהיה באמת כפוא הרוח, ברגע שיש את הרוח הזאת אז כל השיער עף, וכאילו יצא לי תמונה אחת שאהבתי, אני אקפיץ לכם אותה פה, אחת, זהו, לא אהבתי יותר שום תמונה. עכשיו זה אומר שאני צריכה לשכנע אותו עוד פעם ללכת לשם, כי אני לא יודעת מה חשבתי לעצמי, כנראה כבר כל כך רציתי ללכת שכאילו אמרתי טוב לא נורא, גם במזג אוויר הזה נסתדר, אבל זה כן נורא וזה לא יסתדר, אבל כאילו זה 10 דקות מהבית שלי, אז אני מקווה שאני אצליח לשכנע אותו לבוא איתי עוד פעם, כי באמת זה לוקיישן מהמם ובא לי כזה לצלם כמה לוקים. אתם יודעות כבר שהתחלתי באינסטגרם כזה להעלות מלא תמונות, גם ההמלצות שאני עושה, שזה בפני עצמו, גם מחנויות ודברים כאלה, גם האוטפיטים שלי שאני מראה, אבל בעיקר התמונות, אני מנסה כזה כל הזמן שיהיה איזה אוטפיט יפה, לא תמיד, כן, אני תפסו אותי במילה, לא תמיד זה מיוחד, גם פשוט זה יפה, אבל כן, יש כמה דברים שקניתי שכאילו ממש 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 בא לי לצלם ולהראות לכם כאילו בפול אוטפיט כזה, ואין, לא יוצא לי. זהו, אז אני עם המסקרה. זהו, דבר אחרון חביב זה הברונזר שאני אשים, אמרתי לכם איפור ממש כאילו קליל, מייקאפ, מסקרה, ברונזר, ולפעמים לא צריך יותר מזה, אולי אני אשים גם קצת סומק נראה. אין, אני כאילו, אני צריכה המלצה, תקשיבו, אני צריכה המלצה למברשת, לברונזר, כי כאילו אין לי משהו, יש לי אחת של סיגמה, אבל לא סגורה שאני אוהבת אותה. זהו, זהו, אני מוכנה. זהו, אז כמו שאפשר לראות אני מוכנה, אני מקווה שלא חפרתי לכם מדי ושהוולוג הזה לא יצא ארוך מדי, כי זה לא יגמור להתארגן איתי, אני רוצה גם כאילו להמשיך את הוולוג מחר, מחרתיים כזה, מעדכונים יומיומיים, אז אני מקווה שאני לא אחפור לכם יותר מדי ושהוולוג לא יצא ארוך מדי, מקסימום אני אחתוך קצת מהקטע הזה של ההתארגנות. זהו, אנחנו ניפגש עוד מעט בהמשך הוולוג, נראה לי שאני אפגש מחר, כי היום אני כבר לא אספיק לצלם עוד, אני הולכת עכשיו לעבוד. זהו, אנחנו נפגש מחר. אהובות שלי, אז כן, חזרתי אליכן. הוולוג לא יעלה לצערי ביום חמישי, כי אני פשוט לא מספיקה לערוך אותו. אז הוא יעלה ביום ראשון, אתן כנראה רואות את זה עכשיו, ביום ראשון. אני פשוט לא מספיקה לערוך, יש לי מחר מבחן. והיו לי גם בבוקר סידורים, יש לי עוד כמה דברים להספיק ואני עוד רוצה לשבת ללמוד, אז לצערי אני לא אספיק להעלות את זה. הייתי בבוקר בבדיקות דם, אני מרגישה קצת חלשה לאחרונה, ו
כאילו לא משהו רציני, אני פשוט חושבת שחסר לי כמה ויטמינים, אז החלטתי לעשות בדיקות דם מקיפות, כדי שבאמת ככה הרופא יבדוק ויגיד לי איזה ויטמינים אני צריכה לקחת. בבוקר הייתי גם בלאג ג'ל, אז אני אראה לכם את הצבע שעשיתי. אז כן, זה הצבע ורוד בהיר בהיר. די נמאס לי מהקהים. הייתי פעם אחרונה עם ניוד כזה, קפה כהה, והפעם החלטתי ללכת על משהו בעיר, גם כי יש לי מספר אירועים החודש ואני רוצה שזה יתאים לי להכל, כי אני עוד לא יודעת מה אני אלבש, אז זה צבע נראה לי די ניטרלי. ורציתי להראות לכם חבילה שקיבלתי מאתר גילטי. זה בעצם של מותג קרליין, וזה ביסום חדש שנכנס לאתר, קוראים לזה סטורי. יש בעצם 4 ניחוחות שאפשר לעשות ביניהם מיקס אנד מאץ', אני אראה לכם. אז באמת הניחוח הראשון זה ארומטיק, ניחוח חדרים רענן בהתזה ראשונה, הוא משלב בתוכו באמת ניחוח של פרחים ווניל, ולמען האמת שממש אהבתי אותו גם בפני עצמו. נעבור לניחוח השני שזה הפלורל, שזה בושם שיותר מתקתק, גם עם שילוב וניל ופרחים, ואני מאוד מאוד אהבתי את השילוב של שני הבשמים האלה. באתר גם הם מביאים רעיונות כזה איזה בשמים אפשר לשלב, אז אני אהבתי את השילוב של שני אלה מאוד. נעבור לריח השלישי שזה הספייסי, ניחוח המשלב בהתזה ראשונה רעננות של ברגמות וסינגליות, מתפתח למתיקות מתובלת של פצ'ולי ואיריס. גם באמת כל הריחות בפני עצמה ממש נעימים, אני חייבת להודות. ואחרון חביב זה הגרין, ניחוח ירוק, מלון וברגמות, רענן בהתזה ראשונה. גם בפני עצמו אני ממש אהבתי אותו. ניסיתי ככה לשלב כמה שילובים שראיתי באתר, והפייבוריט שלי זה באמת האורמטיק והפלורל. זהו, אז כמו שאמרתי באמת, זה נמכר באתר של גילטי. מה שאהבתי שהם שמו גם את הדוגמיות האלה למחירה, אם אני לא טועה ב-40 שקלים, שזה מחיר סופר שווה. אתן יכולות בעצם לקנות את הדוגמיות, לראות מה השילובים שהכי אהבתן, ואז לקנות את הגודל המלא, כדי לא לקנות את כל הארבעה נגיד בגודל מלא. אם יש פתאום 2 שממש ממש אהבתם, אז לקנות אותם וככה להתנסות. זה גם ממש נחמד שאפשר לזרוק את זה בתיק, כי זה קטן ונוח. כמו שאמרתי, אני אהבתי את השילוב בין הראשון לשני, שזה הארומטיק והפלורל. אני גם אראה לכם פה באתר של גילטי, פתחתי כדי להראות לכם, הם בעצם מראים כל מיני אופציות של שילובים. אז באמת מה שאני אהבתי זה פה בצד 1+2, שזה נותן בושם ארומטי ופרחוני. אני חייבת לציין שהריח לא יוצא פרחוני מדי, כי אני לא אוהבת שיש יותר מדי ריח חזק של פרחים, אלא בול במידה הנכונה. אני ממש ממש אהבתי אותם. אני אשאיר לכם לינק למטה אם בא לכם ככה להציץ ולקנות. וזהו, אני וטל עכשיו הולכים למתחם. יום אהבה עוד יומיים, אז אנחנו נלך ככה לעשות סיבוב, אני אצלם לכם קצת משם, אני מבטיחה. וזהו, אנחנו ניפגש עוד מעט. טוב, אז כן, חזרתי לכן, וכמובן שאתמול לא הספקתי לצלם במתחם, למרות שכאילו היה שם ממש ממש יפה לכבוד יום האהבה. כיף להרגיש גם בארץ כזה קצת אווירה של הוולנטיינס, והכל לבבות ואדום ויפה. אני אישית ממש אוהבת את זה. מבחינתי כל סיבה למסיבה זה מהמם ומושלם. אז בגדול העליתי הסטורי שלי, אז ככה מי שעוקבת אחריי ראתה כל מיני ככה קצת המלצות שהעליתי ודברים כאלה לכבוד יום האהבה. והאמת, לפני שאני ככה עוברת להראות לכם קצת קניות שלי, איך אפשר שלא, כן, הסיילים בזרה תיגמרו, תסתיימו, די, זה בלתי אפשרי שאני אכנס לזרה ואני לא אקנה משהו. אז מספיק, זהו, ניו קולקשן, שלא יהיה לי כסף, כאילו, יאללה. לפני שאני מראה לכם, אז רציתי להגיד לכם על העיפרון שפתיים הזה. נראה לי שכן קצת איחרתי את המועד, אבל זה עיפרון שפתיים של מילוקה, וממש ממש אהבתי את איך שהוא נמרח.
אז נראה איך הוא יחזיק גם. אני מאוד אוהבת איפרון על שפתיים, כי אז זה באמת מט, ואני אוהבת איך שזה נראה. יאללה, אני אראה לכם ככה מה קניתי. יאללה, אז בואו נתחיל מ... זה אהובתי. כן, שקית קצת גדולה, כי יש שם פריט גדול. אתן מנחשות מהו? אם כן, תעשו פאוס, תגידו לי בתגובות ונראה אם צדקתם. טוב, הפריט הראשון זו הגופייה המושלמת הזו. זה בצבע סגול לילך, שאני מה זה מקווה, רגע, אופה, שעובר, הנה ככה רואים טוב יותר. צבע סגול לילך, הבד שלה מושלם, מאוד מאוד מחמיא. אני לא הולכת למדוד לכם את זה עכשיו, כי באמת יש פה רק כמה פריטים, אז אני אשאיר לכם מקטים בתיבת המידע. הגופייה הזו יושבת מושלם, והיא עלתה סך הכל 40 שקלים במקום 119. אני חייבת להגיד שהסגול לילך הזה, זה בהשראת אלינור ברטל, שאני עוקבת אחריה גם באינסטגרם וגם פה ביוטיוב. וכל הזמן בסטורי שלה הייתי רואה את הסגול, סגול, סגול. ואז כשראיתי את הסגול הזה, באמת התאהבתי וקניתי לי גם חולצה בצבע סגול לקיץ. אז מושלם, מושלם. טוב, אז הפריט הבא זה סקיני שחור, גבוה, בגזרה מושלמת. אני לא צריכה סקיני שחור, אבל תמיד טוב עוד סקיני שחור, כי ברגע שהם דועים, אז טוב שיש עוד אחד בארון, והסיבה שלא השארתי אותו בחנות זה המחיר שלו. אתן רואות את זה? 40 שקלים במקום 170. תגידו לי אתן אם יכולתי להשאיר אותו בחנות, במיוחד שהוא יושב מהמם. אז לקחתי. והפריט הבא, לדעתי, זו המציאה של היום הזה. אתן יושבות, כי אתן צריכות לשבת, כי יש מצב שטיפלו. אז אני אראה לכן. טאדאם! תראו את הדבר היפה הזה שמצאתי בזרה גברים. אתן שומעות? זרה גברים. אני לא יודעת אם לצערי או לשמחתי, במהלך הסיילים לא ממש נכנסתי לזרה גברים, כי טל לא לובש זרה וזה לא מעניין אותי מה יש בגברים, וכנראה שעשיתי טעות חמורה, או שבעצם זאת לא הייתה טעות לחשבון הבנק שלי, ומצאתי את המייל הזה. אתן יושבות? 149 שקלים במקום 850. מי המשוגע שקונה ב-850? אז במקום 850, ואני גם אמדוד לכם אותו, אתן יודעות מה? רגע. תראו את הדבר המושלם הזה. הוא כאילו באמת אוברסייז, כמו שאני אוהבת גם במילים של נשים, ובגלל שזה של גברים, אז הכתפיים שלו כאלה גדולות, ואני כאילו, אני מאוהבת בו. זאת, מה זה רכישה שווה, וזה טיפה ככה שונה בגוונים מהמילים שיש לי בארון, אז רגע. תגידו לי אם אהבתם אותו, ורוצו לזרה לפני שהסיילים נגמרים ותיקחו לכם גאון כזה. וואי, הוא מושלם, אני מאוהבת בו. אני לקחתי מידה מדיום, אני מודה שאם היה שמאל כנראה שזה היה יושב טיפ-טיפה יותר טוב, אבל הסתפקתי גם במדיום במחיר הזה, אז אני מה זה מרוצה, כאילו הגוון שלו מיוחד ו... אוי, אני ממש אוהבת. תגידו לי אם אהבתן, ואם אתן גם קונות בגברים מדי פעם. אני נגיד תמיד קונה טישרטים בגברים, כי אני מאוד אוהבת טישרטים רופפות, וזה בדרך כלל הגזרה הכי יפה אצלם. אבל באמת לא קניתי עדיין מעילים וג'קטים, ונראה לי שאני אתחיל לעשות שם סיבובים, למה יש מציאות. אני אוריד ונמשיך. נמשיך עם פול אנד בר, שהאמת לא מצאתי שם בגדים, מצאתי שם יותר אקססוריז, אז אני אזרוק את זה רגע המיטה ואני אראה לכם. אני אתחיל מהפריט הראשון, שזה תיק בלד כזה, ענקי, ממש גדול, וזה מה שאהבתי בו. אני בעצם מתכוונת לקחת אותו לים, דברים כאלה.
לקיץ זה ממש נוח שהוא גדול ושהוא מבד, כאילו גם אם הוא נרטב אז זה בקטנה, מתייבש מהר, וגם כי ייכנסו פה כמה מגבות, בקבוקי שתייה, אוכל, דברים כאלה, אז זה ממש נחמד. המחיר שרשום עליו הוא 19.90 במקום 120, ובקופה הוא עלה 12.90, אז בכלל כאילו נחמד ומגניב. הדבר הבא, קניתי את הקלמר הזה. הרבה זמן חיפשתי קלמר חמוד, אני עם קלמר של ניקי, כאילו נראה לי שעברתי את הגיל, אבל לא מצאתי שום דבר נחמד, אז קניתי בסוף של ניקי, ועכשיו ראיתי את הקלמר המתוק הזה, שכבר שמתי פה בפנים דברים, בגלל זה זה כבר בלי טיקט, והוא עלה 6.90 במקום, נראה לי במקום 70 אם אני זוכרת נכון, אבל כאילו 6.90. איזה יפה. הדבר הבא שקניתי זה מין תיק איפור קטן כזה, שבאמת לא נכנס פה הרבה דברים, אבל זה בשביל לזרוק את זה בתיק, שלא יהיה בלגן, וזה כזה זברה חמוד, והוא עלה 15 שקלים, שוב לא זוכרת במקום כמה, גם בטח באזור ה-70, 50, משהו כזה, אז 15 זה בהחלט מחיר הוגן. והפריט האחרון שקניתי בפול אנד בר, זה חגורה, אני אראה לכם אותה. מין צבע בורדו עם אבזם בצבע זהב שאני כאילו ממש אהבתי אותה, ולא היה עליה מחיר, אז בדקתי בקופה כמה היא עולה והיא עלתה 20 שקלים, ששוב זה מחיר ממש ממש שווה, בגלל שבאמת זה חגורה שכנראה האבזם הזה כאילו הצבע ירד עם הזמן, זה לא משהו סופר איכותי, אז 20 שקלים זה בהחלט מחיר הוגן. וזהו, זה ככה הקניות שלי מאתמול. אז אם אתן קונות משהו, אל תשכחו לתייג אותי בסטורי או לכתוב לי, לספר לי בתגובות או בפרטים, מה שככה יותר נוח לכם. זה סופר משמח אותי כשאתן ככה מראות לי דברים שקניתן בהמלצות שלי, זה הכי כיף בעולם. וכמובן שאני לא יכולה לסיים את הסרטון בלי להגיד לכן להירשם לערוץ, מי שעדיין לא רשומה או מי שככה חדשה פה, אז תירשמו לערוץ ותצטרפו למשפחה הקטנה שלי. זהו, אני אוהבת אתכן ואני מקווה שנהנתן מהוולוג. אני מבטיחה שלקראת שבוע הבא אנחנו ככה נחזור לסרטונים בכל הכוח, ולא סרטון בשבוע. אני משתדלת לחזור לשגרה, אני מסיימת מבחנים השבוע, ואנחנו נחזור לשגרה. זהו, אני אוהבת אתכן ואני שולחת לכן מיליון נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.